עכשיו אל תערוכת תיירות בינלאומית שנתית שנפתחה היום בפעם ה-24 במרכז הירידים בתל אביב. השנה הגיעו לתערוכה למעלה מ-40 מדינות וכ-10 שרי תיירות ובכירים נוספים. רגע לפתיחת היום הראשון נערך טקס גזירת סרט חגיגי במעמד שר התיירות יריב לוין. אנחנו רוצים לומר שלום לשר התיירות יריב לוין. שלום רב. איך אתה מתרשם מתוצרת התערוכה שמוצגת? אני חושב שבאמת אירוע מדהים, עשרות מדינות מרחבי העולם שמציגות כאן, שורה ארוכה של סוכני נסיעות שהגיעו לכאן, כמובן המציגים הישראלים עם כל הדברים הנפלאים שיש למדינת ישראל להציע לתייר. בסך הכל אנחנו סיימנו את 2017 כשנת שיא בתיירות הנכנסת לישראל, למעלה מ3,600,000 תיירים, גידול של 25% בתיירות הנכנסת, 20 מיליארד שקל הכנסות למשק, וכל הענף הזה נמצא בצמיחה אדירה, והרגשנו את זה כאן בצורה מצוינת היום, עם תנועה אדירה, בלתי פוסקת של אנשים. כן. פשוט היה כיף. הזכרת את השיא לשנת 2017, מה הצפי לכניסת תיירים לשנה הקרובה? המטרה שלנו היא כמובן להמשיך במגמת הגידול. אני לא חושב שזאת חוכמה לנקוב סתם במספרים, אף אחד גם לא נביא, אבל אנחנו ממשיכים גם להעמיק את החדירה השיווקית שלנו, גם לפתח שווקים חדשים, גם להביא לכאן קווי תעופה נוספים. אנחנו רק בשנתיים האחרונות הצלחנו להביא לכאן 31 קווי תעופה חדשים, ובוודאי לעבוד עם סוכני הנסיעות בכל העולם. חתמנו הסכמים עם גדולי הסוכנים בעולם, דוגמת אקספידיה. אנחנו נמשיך בפעולות האלה ב-2018, ואין לי ספק שהמגמה הזאת של הגידול בתיירות תמשיך. אני חושב שהענף הזה נמצא היום בנקודת זינוק מאוד מאוד משמעותית, והתנופה הזאת לא רק נמצאת בעיצומה, אלא אני מקווה שגם תתגבר. אוקיי. אז בואו ברשותך נדבר קצת גם על תיירות פנים. אלו מאיתנו שלא חברים במועדוני חבר כמו חבר וקרנות המשטרה, הסתדרות המורים ועוד, איך הם יכולים להרשות לעצמם למשל לקחת את שני הילדים והאישה, נאמר לנופש של שבוע באילת? אין ספק שיש לנו בעיה קשה מאוד של מחירים. אנחנו עושים מאמץ מאוד גדול להגדיל את היצע בתי המלון על ידי מתן מענקים להקמת מלונות חדשים, על ידי מתן אפשרות להקים פרויקטים משולבים של מלונאות ומגורים. אנחנו שמים דגש על הקמה של מלונות של 3 כוכבים, מוטלים בצידי הדרכים, דברים שכמעט ולא קיימים כאן, על מנת להציע אפשרויות לינה הרבה יותר זולות. Okay. לאחר הרבה מאוד שנים שלא נבנו בתי מלון במדינת ישראל, אנחנו נמצאים היום במצב חסר תקדים של למעלה מ-5,000 חדרים שנמצאים בבנייה. ברגע שהבנייה הזאת תסתיים בתוך כשנה או שנתיים, אנחנו בהחלט נראה יותר היצע ומחירים קצת יותר נמוכים. אבל, וזה כן. חשוב לי לומר, כן. ישראל לעולם לא תהיה זולה, לא כמו יוון ולא כמו טורקיה, ווודאי לא כמו ירדן ומצרים, מסיבה אחת פשוטה: שכר העבודה כאן, למזלנו, הרבה יותר גבוה. אוי לנו אם היינו חיים במדינות שבהם שכר המינימום הוא כל כך נמוך כמו בחלק מהמדינות שהזכרתי. Okay. והתוצאה של הדבר הזה, כאשר בבית מלון הענף הוא עתיר עבודה, על כל חדר במלון יש עובד, במלון של 200 חדר יש 180 עובדים, יש עלות גבוהה לשכר העבודה. לכן אנחנו נגיע למצב שהמחירים ירדו, עדיין לא יהיו זולים כמו במקומות אחרים. Okay. אבל אני חושב שחוויית טוב. הטיול בישראל בהחלט שווה את פער המחיר. טוב, השר לוין, נושא נוסף ברשותך. אני מבין שקו הרכבל לכותל הופך עד עד למה? משבר בינלאומי, לאומני, ביטחוני. בוא עשה לנו סדר בדברים, איפה זה עומד? אנחנו מקדמים במלוא העוצמה את הפרויקט הזה. זה מבחינתי פרויקט הדגל של תשתיות התיירות במדינת ישראל. לא יכול להיות שלאתר מספר אחד שלנו אין חנייה, אין איך להגיע, אנשים מוגבלים בניידות בכלל מתקשים להגיע למקום. הרכבל יסיע 3,000 איש בשעה, יהיה אטרקציה תיירותית אדירה. אנחנו נמצאים בשלב שבו הוא כבר נדון בוות"ל על פי החוק שהעברתי לצורך העניין הזה. כן. התוכניות תופקדנה, אני מקווה, כבר לפני פסח. הרכבל נמצא כבר במצב שהתקציב שלו קיים, ואם הכל ילך כשורה... כן, אז מה יכול למנוע את הפרויקט? אני חושב ששום דבר לא ימנע את הקמתו, שום לחץ לא יעזור בעניין הזה, ואני בהחלט מאמין שבקצב הזה שאנחנו עובדים, אנחנו נוכל בתוך כ3 שנים לחנוך את הפרויקט המדהים והחשוב הזה. השר יריב לוין, שר התיירות, תודה רבה לך. תודה רבה.